אז בסרטון של היום הוא וכמובן שאני ראינו סטייק מהשביתות אולי. ובוא נגיד שזה לא מה שציפינו. אחר סרט. אולי לילה טוב הארי. אין, אני אומר לך, יש לי חוש טעם. וואי, זה פותח, יואו, שמע אחי. לאיש רוכב על הסוס, מגמת הקולנוע, תיכון אלון רמת השרון. היה איזה 30 סרטים, 20 מתוכם שהיו של פאקינג רמת השרון תיכון אלון. לא כבר. הארי בילושין הציג. זה לא גרי. זה לא. ביי. אז ביבי, הוא דומה לביבי. ולפעמים המשטרה זה פשוט לא מספיק. הרי בילושים. חקירה מספקת בכל הפעמים. והמחיר? חצי מכל שאר הבלשים. מי צריך אותו כשיש את מנדלבאום בלש פרטי? לילה טוב הארי. הרי. הארי. אוקיי, זה לא ביבי. עדיין דומה לביבי. מה זה? אחי, זה מזכיר לי פרסומת של שבת סמוכי אחי. אחי, אתה בטוח שזה של י"א אחי? כן. הוא לא נראה תמיד בי"א. הפנדה זה תלמיד בי"א. חץ תלמיד י"א. עלינו עליו. לא, אבל צילום מטורף אחי, אני חייב להגיד. יש לו דוביפוביה. הוא לא סתם סקיצופרני והדובי זה השדים בראש שלו. על מה בלעד מסתכל? הוא פשוט עומד שם. הוא מסתכל על העתיד. קח את התרופות שלך אדוני. אוקיי, עכשיו הוא נרדם בעמידה. אתה לא מבין כמה מבחנים יש לי. אני מניח שכל פעם כשזה יוצא משחור ולבן זה הסקיזופרניה שלו. ועכשיו. הוא פשוט נעלם. פרי דה פלנטיפוס. כיתה י"א, היי! אני לא חושב שהיא בכיתה י"א עם אשתו והיא בוגדת בו. עכשיו זה כן. לא. מה אני יכול... אוקיי, זה לא סקיזופרניה, זה פשוט סתם. יש מצב לקח פטריות הזה. הוא שם מלמעלה ואני מרגיש כמו הלאה. קו סודי. זה הוא. לפעמים יש לא, זה התאום האבוד שלו. הרי בילושים. הוא אהבון. והמחיר? חצי מכל שאר אחי חצי? מאיפה אתה מכיר בלשים שאתה יכול להגיד שזה חצי מכל הבלשים? יש לך נקודה. אבל הוא באמת עם הזיות. מה עם כולם הרי? מה עם כולם הרי פשוט? אחי אני מייקל ריצ'רד אתה הרי אני הרי אתה הרי. הפנדה חזר. היי פנדה. צחי צחי פטיש. פטיש. זה סרט באמת בין הסרטים שראיתי הכי טובים ב-2025. לא. יש. מה זה השם הזה? השם הזה. כאילו... מכונת כביסה. נראה שאנחנו עפים אחי. זה לא היה קל יותר לעשות פשוט סטופ לאינסטגרם או משהו. כאילו ברור שזה עושה פוקוס על הספר, קישורים חברתיים של ביצה עם סלמונלה. לא, אתה לא ראית מקודם שהיה לו 100 תמונות שלה פה. נו שלסרט קוראים סוטי מצלמה. גברת, הספר שם על הרצפה, לכי תביאי אותו. עם הקישורים חברתיים של סלע עם כזה, עם העיניים האלה שמודבקות על... פרסומת. היא פרסומת עם מיקי קצפת. ממשיכים. אוקיי, אתה אמרת שיש לך גם סרטים מפגרים להראות, נכון? יש את פרודקשן הל, יואב על החיים, סר זה סרט מטורף. סרט סר. אתה רוצה לראות את סר? אביר חסר בית מתקשה לנווט בעולם המודרני. וואלה, תכינו את עצמכם נפשית. מה זה שוב אותו תיכון. אז אני סוס. הוא לתת ביד, מה הוא עושה? אוקיי. פזג'ץ! מכונה, באתי לגרש אותך בשם כל נתיני העיירה. אבל הוגן אני, והגעתי עם הצעה. אביא לי את כל כספך, ואחוס על חייך. אוקיי, no offense, אבל מה הם ישנו לפני שהם כתבו את זה? לא יודע למה, אבל נראה טיפונת כמו דניאל טימבלאסט. נראה כמו נאטי. נו נתי מקריטה. זה מקריטה 2.0. לא אחי, אבל הוא גם נראה כמו המקורי. נראה כמו שניהם. הוא נראה כמו מטרו סקין גיימס. מטרו עשה פייס רביל מתישהו? מזמן. מטרו תמיד היה לו פייס רביל, מה זה מתישהו? לא יודע, אני לא צופה במטרו. הוא עושה סרטונים עם מצלמה. כל מה שאני יודע זה שהוא פורי עם החתול הזה שלו וזהו. בסדר, זה עדיין, אבל עם מצלמה. הוא ממשיך לעלות, חשבתי שהוא הפסיק. הוא חזר. פגשתי אותו במיינקראפט. מקריטה.
או ערפד, אחד מהשניים. אבל אני אוי, זה חזרתי. ג'ורניין. מה מקורי אבל? רגע, תן לי זה, מה אנחנו צופים עכשיו? בסר, או פשדיה, צריך שתתחצה לקרוא לזה. לפעמים באביר הומלס. אביר הומלס. העולם אביר הומלס המודרני. בעולם המודרני. הוא תקף כספומט כי הוא על סמים. זה היה כריך מסודוך. למה זה נראה כמו לחמניה כשרה? וואי, נראה לך מוניה של פסח, אחי. כן. כן, כמה ילדים הומלסים יש ולמה לכולם יש חולצות קרועות ככה? הוא יאכל את הילד? מה? אלו לא טעים. חיים. מישהו חייב לעשות משהו בנידון. איזה אקטינג. כן. או, אז הוא רוצה שהחבר'ה שלו התכווצה, כן? יואו, ברית מילה. What the fuck? אחי הוא קוסם, הוא לא... איך הרבי מגיע אליי אחרי שאני חי למשך 8 ימים. כן. אוקיי, אחרי הפזרה לרגיל. הוא בא בתור הביר. הכספומט המרושע צריך למות. סניפומט אחי. הסניפומט המרושע צריך למות. אמא, אבא. גרוק. רוצה לראות את יואב על החיים? בוא נראה את יואב על החיים. יאללה יואב על החיים. מנראה יואב על החיים. מגמת הקולנוע התיכון הארצי לאומנויות אש תלמה ילין. אז יואב, נכון? כן, יואב. בכמה אמרת שאתה, יואב? יואו, יש לי את הטלפון הזה בדיוק. אני עושה כחול וזהו. צבע הזה בדיוק. מה אתה יכול להגיד על עצמך? טוב, אני יואב. האמת שזו פעם ראשונה שלי אני אוהב בטינדר. דברים. זה טינדר לא גריינדר, לא משנה. אני איש. אני צעיר. איש. אתה אחי, תעשה פה? אני איש, אני לא סתם איש, אני איש צעיר. אני מלא איש חיים צעיר. ואוהב תחביבים. אריה, 49, אדם חיובי, נמרץ, צמא לעבודה. מלא אוי ואבוי. אוהב תחביבים, איזה תחביבים אחי? יש הרבה. ויש אנשים שאוהבים לקפץ דילדו מול מצלמה, זה גם תחביב שלהם, תחביב נחמד. האמת שאני לא מחפש איזה קשר רציני. יצאתי עכשיו ממערכת יחסים ארוכה. עזבי, לא... כמה ארוכה? כמה סנטימטר. קהילה שהתאילנדית לא באמת הייתה תאילנדית, אלא תאילנדי. ניתקו לו והוא כאילו ממשיך. או בוקלאט! נתקע לו בפנים. כן, הוא לא הבין שנתקע לו. על מה? על מה? כאילו, הוא עיוור וחרש ועם בעיות מוחיות. כן, The features you've been missing are waiting for you with Spotify Premium. זה מהסרט. מה עושים לו כיפה אדומה כי הוא גיי והוא גריינדר? זה מה שחושבים, אני לא יודע. אחי, פיד איכותי. זה ליטרלי הפיד שלי. הפיד שלי יותר טוב, אוקיי, הנרי, הוא יודע מניסיון, אני שולח אותו הדברים, הפיד שלי הרבה יותר טוב. הנרי, תראה בעריכה דבר אחד זוועתי מאוד מהפיד שלי. אין בעיה, גיא. אני בטוח שאתה תעשה את זה. עינת, אין לך מושג כמה אני... סבתא. הוא בקטע של סבתות. יכול להיות? כמובן שיש התראה לטילים. מה באמת? באמת? כן, הרגע קיבלתי. מאיפה? מצבע אדם. למענו... השכנים שלי סוגרים את החרא. אני מת. זה לא אמר לי כלום באזור שלי. אנחנו גרים באותו אזור. אחי, דירוגים, וואלה סרט מוזר, לא יודע, אבל בוא נגנה תקווה. סרט מאוד יצירתי ואינטליגנטי, כל הכבוד ליוצרי הסרט. אחי, מי רשם את זה? הסרט מציג עלילה מורכבת ויצירתית שמעוררת עניין והציבה. לא, אחי, איך הוא תופס אותי, אחי? עם זאת, קצב הסרט היה מעט איטי ולעיתים יצר תחושת עומס. הדמויות נבעו בצורה מוצלחת, והחיבור אליהן היה טבעי ונגיש. מי רשם את החרא הזה? אני מת. אני מת. אני בוכה. אתה יודע מה ראיתי? מה ראית? אל תגיד לי מה זה ראית. התמונה של הסרט? נו. תסתכל איפה העכבר שלי. זה כמו למצוא את אומנימן. פה אתה רואה בשמאל? בחוץ התמונה? הנה כן, אני רואה את העכבר עכשיו.
וזה הלוגו של הבית ספר לכל מי שתוהה. לא כזה מזמן, במקום מרוחק, תיכון בסה. שקד תיכון בסה? יוצא עם... מה זה? מה כתוב פה? פדופיל, שקד פדופיל. עם טטניקית. שקד מפילה בצעים טכניקי? באמת? שבא? למה המצלמה שלהם חרא? לא תשחק את המשחקים שלכם, ילדים. כמה אתה כזה? 30. אני בן 17. 17. מה זה מעבדת סמים הזאת? ג'סי. חלי? כן. מה יש? בית ספר, תמונות, עבודה, דיכאון, פיליפ, אתה יודע. פיליפ. מצחיק, אז ארוחה מחר הוא ירצח אותי אם אני לא אספיק בזמן. פיליפ? כן, הוא לא אוהב שום דבר שאני עושה. פיליפ. ולגבי שקד ואלה, זה לא יקרה. טלי, זה לא היה כזה גרוע. נכון. זה היה מאוד גרוע. אוי, נו. שחר, אתה לא מבין שלא אכפת להם ממך? את לא... אני לא יכולה לשבת איתך. And his name is John C. ארתור הגוט. זה או שתפסיק לדחוף אותם לכל דבר, או ש... אתה יודע. קורא יער. אבל יש להם פשוט קטע של לפרוץ לו הדירה. למרות שזה לא הדירה שלו. איך הם הגיעו לשם בכלל? מה זה? למה כזה חשוך פה? למה היא לא נועלת את הדלת? מה הרעיון מאחורי זה? אני מעדיף את החושך. חבל. ככה אי אפשר לראות את הפרצוף היפה שלך. נו, תן לראות מה עשית פה. בול באחוס, אמא שלך. זה כואב. סליחה, ממש סתם. ופה פשוט יש כאילו התאורה משתנה לגמרי. לומדים עברית עם הנרי. סליחה, ממש. בבת אחת כאילו זה משתנה. תעצור רגע לפנים שלו. תעצור. עכשיו תן לו שום תחושה. הוא איבד כל תחושה בגוף. הוא יותר גדול. אין מצב שאנחנו לא מספיקים את זה היום, אוקיי? פה ופה, מקומות ממש יפים אבל קשה להגיע אליהם, אוקיי? פה ופה, קצת יותר קל להגיע לזה, אבל מקומות קצת פחות יפים ומפוצצים באנשים. פה, אנחנו לא מתקרבים. לא שוב. מה זאת אומרת לא שוב? מה קרה פעם קודם? נסיים פה. נו, אין את זה שהדיסקורד זה סרט חרא. נכון, הדיסקורד צריך להיות כבר סרט עם סאונד אפקט רנדומליים ברקע. מה? מה? זה מגניב שהכינו אנימציות הסרט, אבל למה דה רוק בצורה מאוד מאוד מילולית עוקב אחריהם? נראה לי זה היה בן אדם עם הזקה. זה לא בן אדם עם הזקה, זה לא הוא. אתה ראית את זה? זה לא אותו בן אדם. זה אומרת שאין לו זקה. למה האנימציות השקעות נראות טובות? הפרודקשן value כאילו סופרייזינגלי גבוה, אבל אפשר משפחות פתאום גבוהות באמצע. השני פאק זה כבר היה יותר מדי מקונטנט פאק. אוקיי. הסרט הזה כבר 10 מתוך 10 רק על הדבר הזה בלבד. זה טוב. רק על הדינוזאור זה 10 מתוך 10. אבסולוט סינימה. שים בעריכת התמונה הספציפית שמשום מה הכנת שלי אומר אבסולוט סינימה. באמת, אני ממש מצטער. לא, עזוב, שחר, זה לא... לא, באמת, אני ממש מצטער. הכל טוב. לא, באמת, אני... שחר. אוקיי, הבנו, אתה מצטער ממש, הבנו. The Face Off. כוח מזה שהוא טבעוני, כי... קוטג', משהו כזה.
אחד מהם זה פשוט מרקיפלייר מהזמנים הטובים. אחד מהם זה פשוט מרקיפלייר. אתה רואה, אחד עם השיער האדום, הוא תכף הולך לדבר על הנשיכה של 87. קורא יער! תקשיב יער, אני, לא, כולנו, מרגישים מאז שעזבת שמשהו חסר. משעמם לנו, כאילו, ממש משעמם לנו. כאילו, הייתה בדיחה. אוקיי, למרקיפלייר יש דאון סינדרום או שהוא פרוטי רצח, מה קורה שם? כאילו, אוקיי, סימולציה. זה אני, זה אתה. זה הבדיחה. אתה הבדיחה. כאילו, אתה הבדיחה, הבנת יער? קוראים לי פאקינג שחר! אוקיי, זה הפאקה שלי. הכל, עכשיו אתה יכול לראות שפאקינג הכל זה ADR, אוקיי? אוקיי, זה אותו. הוא מקלה את כל הבלודליין שלהם אחורה אלפי שנים. אני לא התכוונתי, סליחה, וואו. סליחה, לא מצטער, אני לא... וואו, כאילו... אתם... מה זה לא כאילו זה? רותם הוא היה יותר פרוטי. זה לא היה יפה. רותם פרוטי. זה לא היה יפה. איפה פאקינג פליץ סוויצ'ר לזה? אוקיי, הסצנה הייתה הרבה יותר טובה אם היה פשוט מוריד את היד ונוגע לו בתחת. לא, בקטנה. זה בקטע טוב, וגם הם פשוט נופלים. וואי, פיליפ יהרוג אותי. הוא לא יהרוג אותנו. הוא לא יהרוג. בסדר, זה כולה פיליפ. לא יהרוג אותנו. פיליפ. דיכאון, פיליפ. פיליפ. בסדר, הכל טוב. פייס אוף. אנחנו מתחילים שם לי פה דקה אתה תאהב את פיליפ. ועזוב את זה שעכשיו כל הסאונד נדפק כאילו לאורך כל שער הסרט. אף אחד לא חשב את הכן זה? לא. אם תקשיב לזה אתה תבין שלא. עזוב את זה שהיה להם פיתוח תמונה ופתאום זה דף נייר. אז? את יודעת מה מאוד מאוד דרמטי. 99% מההצלחה רואים על כישלון. רגע, מה זה? לא, פיליפ, עזוב את זה. זה סתם... היא פשוט נתן לו את זה ואומרת, עזוב את זה. מה זה? זה בטח אחד עם הדינוזאור. לא, זה הראשון שכאילו נשרף. לא, פיליפ, עזוב את זה. זה סתם תמונה שנהרסה. תתעלם. למה היא שמרה את זה, אם זו תמונה שנהרסה? כמה ילדים לחדר, ואז... בשביל שתבין עוד שיעה, אתה תבין למה. עזוב. אני מתבונן. פיליפ רציני. וזה כאילו חוזר על היד, עזוב את זה. הקשבה אליי! שימו לב, שנים חיכיתי למושיע. שנים חיכיתי לאותו אחד שישיב את האומנות לגדולתה, אבל זה לא קרה. האומנות לא תחזור. האומנות נכחדה. האומנות נכחדה. אוקיי, צ'אט GPT. אבל זה מה שחשבתי עד עכשיו. אבל היום, לראשונה, מזה עשרות שנים מאז שהאומנות נכחדה, טלי שלנו הביאה לנו תשובה לשאלה שנקרא במוחות של מיליוני אנשים. כי היום ראיתי את היצירת אומנות הכי מדהימה שפגשתי בעשרות שנים האחרונות. בואו כולם, בואו והביטו ביצירת האומנות המופלאה הזו, נס מושלם. אני חושב שהוא צריך לחזור התרופות שלו. אני עומד להשמיד את האחי, בתמונה הוא עומד להשמיד את העולם, כן?
2, 1, אקשן. זה כל כך יפה, בקטע פה. וואו. וואו, זה הדבר הכי טוב שראיתי. המונליזה מחבירה לעומתו. מגדל האייפל נמוך לעומת זה. ליאונרדו דה וינצ'י, מי מכיר אותו לעומת היצירה המופלאה הזאת? יש כאן אקספרסיוניזם האיטלקי החדש. אני מרגיש שזה ניאו-ריאליזם טורקי במיטבו. כן, אמרתי בטח יראו את זה בפריים האחרון. לא יראו את החרא הזה. כולם ציפו שיראו את זה. ואולי זה פוסט-מודרניזם עכשווי הכי מדהים שפגשתי. זה מדהים? אני מרגיש שאני הולך להתפוצץ מזה. הנה זה בא. הנה זה בא. הנה זה בא. הנה זה... להתפוצץ מזה. תודה רבה למשפחה המושלמת שלי שתמכה בי בכל אורך הדרך והתהליך עזרה בכל דבר שאפשר היה לעזור בו. תודה ענקית לאורל נורי שפיר, תודה לעיני הכתיבה, תודה לאסף היה, תודה לרני המלך שהרגיע אותי ותמיד עזר לי לפתור כל משבר שהיה. תודה לבורא עולם. כן, בטוח שבורא עולם ישב וצפה, אוקיי, אנחנו, בשביל הנס הבא שלי אני הולך להכין את הסרט הזה.